שלום וברוכה, מסכת בבא מציעה דף ק"ט, אנחנו מתחילים במשנה בראש העמוד. אומרת המשנה, המקבל שדה מחברו לשנים מועטות. הדין במקרה כזה שלא יזרענה פשתן, וגם אין לו בקורות השקמה שנמצאות בשדה. הוא מבאר רש"י, ראשית מדובר בחכירות ולא בקבלנות, כי אם היה מדובר בקבלנות, יכול היה האריס לזרוע מה שבא לו, שהרי הבעלים חולקים בו. אבל להיות שמדובר בחוכר, אז הוא לא יכול לזרוע פשתן, מפני שהפשתן מכחיש בארץ הרבה. ואין השדה חוזרת ליושנה, דהיינו למצבה הראשוני, עד לאחר תקופה של שבע שנים. וכן, אין לו בקורות השקמה, שזה עץ סרק שהיו קוצצים את ענפיו לקורות הבניין. ולאחר מכן הם חוזרים וגדלים, אבל בתקופה של פחות משבע שנים, הם לא נעשות חזרה קורות. דוגמה לגודל עץ השקמה, ניתן לראות בתמונה שלפנינו, שהוא מהעצים הראשונים שנמצאים בגן טיול בזיכרון יעקב. ומתה כנראה בידי הגנן פרנסיס דיגור בשנת 1886. לענייננו, היות והחוכר קיבל את הקרקע לתקופה של פחות משבע שנים, אז הוא לא יכול לקצוץ את הקורות שהוא מוצא בה, מפני שלא על דעת הקורות הוא ירד לקרקע, שהרי בשנים מועטות אין הקורות חוזרות לגודלם המקורי. אבל אם קיבלה ממנו לשבע שנים ומעלה, אז בשנה הראשונה יזרענה פשתן ויש לו בקורות השקמה. ומביאה הגמרא מחלוקת המוראים, כאשר חכירת השדה היא לתקופה הקטנה משבע שנים. אמר אביי, בקורות שקמה במקרה כזה אין לו, אבל בשבח שקמה יש לו. שמה שקורות השקמה עשו והשביחו, דהיינו התעבו, שמין לו את שבחם לכשיסתלק מהשדה. ורבה לעומת זאת חלק ואמר, שאפילו בשבח שקמה, נמי גם אין לו שום זכות. ומסביר רבי עירי במקום, שהסיבה שחוכר לא נוטל כלום בשבח האילנות, זה מפני שהשבח שיש באילנות לא נידון כפירות האילן שבהם יש לחוכר חלק, אלא כגוף האילנות עצמם. מי טבעי, מקשה הגמרא ממקור תנאי על דברי ראווה, שאומר את הברייתא, המקבל שדה מחברו והגיע זמנו לצאת מהשדה, אומר את הברייתא, ששמין לו את השדה. עד לכאן ציטוט הברייתא, ומדייק את הגמרא, מה אליו, האם כן כוונת הברייתא, ששמין לו בשבח שקמה שנמצא בשדה? וקשה על רבא שאמר שאין שמין לו בשבח שקמה. דוחה הגמרא, לא מדובר בברייתא ששמין לו את שבח השקמה, אלא הכוונה ששמין לו ירקה וסילקה שנמצאים בשדה. בקשה על כך הגמרא, אבל אם מדובר שיש ירקה וסילקה בשדה, נעקור ונשקול. שיעקור ויקח איתו את הסלק והירקות, מדוע צריך לשום אותם? מתרצת הגמרא שמדובר בדלא מטה יומא דשוקה. תקופת החכירה הסתיימה. לפני שהגיע הזמן של יום השוק, והיות שהמקררים שלהם לא היו משוכללים מדי, אז אם הוא יעקור את הסלק והירקות, הם יתקלקלו אצלו עד יום השוק. ולכן אמרה הברייתא ששמין לו אותם. וממשיכה הגמרא להקשות על דברי רבא. תשמע, בו שמע הוכחה מהברייתא הבאה, המקבל שדה מחברו, והגיע שביעית, הדין במקרה כזה, ששמין לו את השדה. עד לכאן ציטוט הברייתא, ולפני שהגמרא תשאל מהברייתא על דברי רבא, היא מבררת את דברי הברייתא עצמם. שביעית, מי כמאפקא אהרא? האם כאשר מגיעה שנת השביעית, שנת השמיטה, היא מפקיעה את הקרקע מידי החוכר? אלא אם, בהכרח צריך לומר שהגרסה הנכונה בברייתא, המקבל שדה מחברו, והגיע יובל. שהוא מפקיע קרקעות, אז במקרה כזה, שמין לו. והקאטה אבל עדיין, מקשה הגמרא, יובל, מי מפקא הקבלנות? הרי רק במקרה שהקרקע הייתה נמכרת לצמיתות, אמר רחמנה, אמרה על כך התורה, והארץ לא תימכר לצמיתות. זה אומר שמתייחס לעסקה כזאת שלולי היובל, הייתה הקרקע נשארת לצמיתות ביד הקונה. אבל בברייתא מדובר על קרקע שלקחו אותה בקבלנות, וממילא בסוף תקופת החכירה היא תחזור לבעלים. אז במקרה כזה, יובל לא מפקיע את הקרקע. אלא אימה, בהכרח צריך לומר, שכך הוא הנוסח הנכון בברייתא, שלא מדובר על המקבל שדה, אלא הלוקח, דהיינו קונה שדה מחברו, והגיע יובל. שבמקרה כזה, היובל מפקיעה את הקנייה ומחזירה את הקרקע לבעלים, ואז הדין אומר את הברייתא ששמין לו. וכמו בברייתא הקודמת, גם מהברייתא הזו קשה על רבה, כי משמעות הברייתא ששמין לו בשבח שקמה. וכי תימה, ואם תרצה לתרץ ולומר, כפי שתירצת את הברייתא הקודמת, החנמי שגם כאן מדובר ששמין לו בירכא וסילכא, לא ניתן לתרץ כך, שהרי סילכא וירכא ביובל הפקר ההוא. הם הפקר כמו כל שאר הגידולים בארץ ישראל בשנת היובל, אלא לאו, בהכרח צריך לומר, שאברייתא דיברה ששמין לו את שבח השקמה, ואם כך, קשה על רבה. עונה על כך, תרגמה, פירש את הברייתא אביי אליבא, לפי שיטת דרבה, רבה, אתם. שונה שם מדין בברייתא ביחס ליובל, דאמר קרא, כי כתוב בתורה, נקרא בפנים, ואשר יגאל מן הלוויים ויצא ממכר בית ועיר אחוזתו ביובל, כי בתי הרי הלוויים היא אחוזתם בתוך בני ישראל. ומלשון הפסוק, ויצא ממכר בית, מדייק אביי, שממכר הוא זה שחוזר ביובל, אבל שבח אינו חוזר ביובל. זאת אומרת, השקמה היא ודאי גוף הקרקע. רק שביובל ממכר חוזר, ולכן השדה עצמה חוזרת, אבל שבח השקמה עדיין שייך למי שקנה את השדה, ולכן אמרה הברייתא, ששמין לו את השבח. מה שאין כן כאשר אדם חוכר שדה, דין שבח השקמה כדין השקמה עצמה, שהיא חוזרת לבעלים. שואלת הגמרא, אם כך דינו של חוכר שדה ביובל ונגמר מיני. מדוע שלא נלמד מכך? גם את דינו של המקבל שחוכר את השדה, שכאשר הוא מחזיר את השדה, השבח נשאר אצלו. עונה הגמרא, הטעם, שם ביחס ליובל, זביני מעליהו. מדובר על מכר גמור, וכל כמה שהשביחה הקרקע, ברשותו של הקונה היא השביחה. ויובל, הפקעתא דמלכא היא, והקרקע חוזרת לבעלים, משום שהיובל הוא הפקעה שמגיעה מהמלך, מריבונו של עולם. ומה שלא הפקיע המלך, לא פוקע. והתורה הפקיעה מהקונה רק את הממכר, ולא הפקיעה ממנו את השבח. מה שאין כן ביחס לחוכר שדה, שגוף הקרקע מעולם לא היה שייך לו, ולכן גם שבח השקמה לא שייך לו. הוא מספר את הגמרא, רב פאפא, קביל ערא לאספסטה, קיבל בחכירות קרקע כדי לשתול בשחת, אבל הוא לא יכול היה לשתול שחת במקומות מסוימים בבשדה, שבהם קדחו בתי עלי, צמחו באילנות. קיקה מסתלק, כאשר נגמרה תקופת החכירות, ורב פאפה מסתלק מהקרקע, אמר לו רב פאפה לבעלי הקרקע, הבו לי שבחה, תשלמו לי את השבח שהשביחו על אילנות בזמן שהם גדלו בשדה. אמר לרב שיש אבריי בנו דרבידי לרב פאפה, אלא מעתה, לפי דבריך, דיקלה ועלים החנמי דבעי מר שבחי? גם אם היית מקבל אילן לפירותיו למשך כך וכך שנים, ונתעבה אילן. האם גם אז היית תובע את השבח שהשביח הגזע של האילן? אמר לי, ענה לו רב פאפא, הטם, שם במקרה שאתה מצייר, לב לא הדעתה דהכי חינכית. לא על דעת כך הייתי יורד לשדה, אלא רק עבור אכילת פירות האילן. מה שאין כן אנא אה הכה, הדעתה דהכי חינכית נא. כאן ירדתי לשדה, על דעת כל אשר יצמח בה. ובהקשר לענייננו, אומרת הגמרא, סובר רב פאפא, לכאורה כאביי דאמר שבשבח שקמה יש לו. פתוחה הגמרא, אפילו תימא, ניתן אפילו לומר, שרב פאפה סובר כרבה, שלכוכר אין זכות בשבח השקמה. אבל זה מפני שהטעם במשנה שלנו לית לפסדה. השקמה לא גורמת הפסד ללוקח, שהרי כל מה שהשביח השקמה, זה לא מנע ממנו מלחרוש ולזרוע בשדה. מה שאין כן הכא כאן במקרה של רב פאפה, אי כפסֵדָה. יש לו הפסד, שהרי במקום שצמחו האילנות, הוא לא יכל לחרוש ולזרוע. אמר לי, ממשיך רב שישה להקשות על רב פאפה, למה אתה טוען שמגיע לך לקבל בשבח האילנות? הרי בעל הקרקע יכול לומר לך, מה הפסדתיך? מה הפסדתי אותך? ידא דאספסת? את המקום שם צמחו הדקלין, שהיית יכול לזרוע במקומם אספסת? אז אם כך, שקול ידא דאספסת וזיל. תיקח את שווי האספסת שיכול היית לגדל באותו מקום, ולך מכאן. ולמה אתה תובע לקבל בשבח האילנות? אמר לי, ענה לו לא רב פאפא, אנא קור כמריש כרביי. אני תכננתי לגדל במקום האילנות כרכום שדמיו יקרין ולא שחת. אמר לרב שישה, אז אם כך, יכול בעל הקרקע לומר לך, גילית דעתך דלמישקל והסתלו כי עבדת. מזה שאמרת שרצית לגדל שם כור כמרישקה, שזה גידול הנקצר בכל שנה, ולא אמרת שהתכוונת לשתול שם עצים כדי לקחת את השבח שלהם, הרי גילית דעתך שלא ירדת לקרקע, אלא על דעת זה, שתגדל בדבר שאתה יכול לעקור ולקחת איתך. ולכן, שקיל קורק מרישקה וזיל. הדין שגם אם היית שותל כרכום, היית עוקר ולוקח אותו איתך. אז כך גם ביחס לאילנות שקיימת בשדה, זכותך לעקור ולקחת אותם. וממילא, אין לך זכות לקבל מבעל השדה אלא דמי עצים בלבד עבורם. ומביאה הגמרא סיפור נוסף. רב ביבי בר אביי, קביל ערה, ואהד ארלי משוניתא. הוא קיבל קרקע בחכירות, והגביה סביב את גבוליה כעין שן הר. ובאותו גבול עצמו שהוא הגביה, קדחו בזרדתא. צמחו בה אילנות של עוזרדים. ודוקטור משה רענן, בפורטל הדף היומי, מביא מספר זיהויים אפשריים, או שזה עוזרד קוצני או עוזרד אדום, ויש גם מזהים את זה כשזף התרבותי. קיקה מסתלק, כאשר נגמרה תקופת החכירות, והסתלק בנו של אביי מהקרקע, אמר לו לבעלי הקרקע, הבו לי שבחי. תשלמו לי את השבח שהשביחו העצים שגדלו על המשוניתא. אמר לו רב פאפי, משום דעתית וממולי, משום שאתה בא ממשפחה רעועה, שאבאי היה צאצא של בית עלי, שהעונש שלהם היה שהם מתו צעירים, אמרית ומילי מולייתא. אז אתה אומר דברים מעוקמים, שהלשון מוליה משמעותה גבשושית. שהרי אפילו רב פאפה בסיפור הקודם לא אמר שמגיע לו השבח של האילנות, אלא מפני דעית לפסיידא. שהרי האילנות גרמו לו הפסד, כי הם צמחו במקום הראוי לזריעה. מה שאין כנאך כאן במקרה שלך, האילנות הללו גדלו במקום המשוניתא, אז מה מהי פסיידאית לך? איזה הפסד נגרם לך מכך? שהרי במשוניתא על גבול השדה אין דרך לזרוע. ומביאה הגמרא סיפור נוסף. רב יוסף, הבליהו שטלה, היה לו שותל, גנן, שתפקידו היה לטעת את הכרם בקרקע של בעל הבית. ועליו להיות אריס בכרם כל הימים, ובתמורה הוא נוטל מחצה בפירות. שאחיו, נפטר אותו שותל, ושווק, והשאיר חמישה חתן ותא. חמישה חתנים, שהיו מעוניינים לתפוס את מקומו. אמר להם רב יוסף, עד עידנא, עד עכשיו, חד, רק אדם אחד היה אחראי על הכרם שלי, השתא חמישה, עכשיו, כל חמישתיכם רוצים להיות אחראים על הכרם? עד עידנא, לא הבו סמכו עדא די ולא מפסודי לי. עד עכשיו שחמיכם עליו השלום היה האריס היחיד, אז לא היה לו על מי לסמוך שיעשה את העבודה במקומו, וממילא לא נגרם לי הפסד. האשתא, אבל עכשיו שחמישתיכם רוצים להיכנס יחד לתפקיד שלו, חמישה סמכו האדדי, עד יש סכנה שכל אחד ישמח שהשני יעשה את העבודה, ומפסדו לי, ויגרם לי הפסד. ולכן אמר להו רבי יוסף, איש אקילת ושבחיך הוא מסתלקית ומוטב. אם תיקחו את השבח שמגיע לך מכם, ותעזבו את התפקיד, אז הכל בסדר. ויהי לא תסכימו לעזוב את התפקיד, מסלק נלכו בלא שבחה. אני אסלק אתכם מהתפקיד, בלי לתת לכם את השבח שהיה מגיע לך מכם. ואני סומך את דבריי על כך דאמר רב יהודה, ויהי תימא ויש אומרים שאמר את זה רב אונה, ויהי תימא ויש אומרים שאמר את זה רב נחמן, היי שתלה דשכיב, נוטע הכרם שנפטר, יורשים דיליי, מסתלקין לו בלא שבחה. היורשים שלו מסתלקים מהתפקיד, ולא מקבלים את השבח שהגיע לו. אומרת הגמרא על דברי רב יוסף, ולאו מילתא היא. אין הלכה כפי שהוא ציטט, ודאי שהשבח שהגיע לשוטל מגיע ליורשים. ומסתבר שרב יוסף אמר את דבריו, רק כדי להפחיד אותם שיעזבו את השדה. ועוד באותו עניין, מביאה הגמרא מקרה נוסף. ההוא שט לה, אותו שוטל, דאמר לו לבעלים, אם מפסידנה, מי אם אגרום להפסדים בעבודתי, אז אני אסתלק מהשדה, ולאחר שהוא עבד בשדה וכבר גרם לשבח מסוים, אפסיד, הוא גרם גם להפסד. ונשאלת השאלה, האם מה שהוא אמר מסתלקנה, הכוונה בלא השבח המגיע לי, או שמה הוא התכוון, שאת השבח שמגיע לו הוא ייקח, והוא יסתלק מהעבודה מכאן ואילך. מביא על כך הגמרא מחלוקת המוראים. אמר רב יהודה שהדין במקרה כזה שהוא מסתלק בלא שבחה. רב כהנא חלק ואמר שבמקרה כזה הוא מסתלק מהעבודה מכאן ואילך, אבל ושקל שבחה. הוא כן לוקח את חלקו בשבח שהוא השביח את השדה. כי כוונת דבריו הייתה שאם אני אפסיד את השדה, אני אסתלק מהעבודה בעל כורחי, ואטול את מה שכבר השבחתי. ומודה רב כהנא לרב יהודה, דאי המר השוטל בצורה מפורשת. איפה סידנה, במידה ואני אקרום להפסד, מסתלקנה בלא שבחה, שבמקרה כזה הוא מסתלק גם בלא השבחה שהוא כבר עשה. דעה שלישית, רבה אמר, שגם אם השוטל אמר במפורש איפה סידנה מסתלקנה בלא שבחה, זה אסמכתא היא, ואסמכתא לא קניה. היא אינה מחייבת, כך שאפילו אם הוא אמר במפורש שבמקרה של הפסד הוא יסתלק בלא שבחה, אנחנו לא מסלקים אותו בלא שבחה. ומקשה הגמרא ולרבה, מה ישנה במה שונה הדין הזה מהדתנן, מהדין ששנינו במשנה בדף קד, שאריס שאמר, אם אוביר ולא אעביד, אשלם במיטבה, אם אני לא אעבד את השדה, אז אני מתחייב לשלם לבעל השדה, כפי שהוא היה מרוויח אם הייתי עובד את השדה כמו שצריך. שזה לכאורה מקביל לדין עליו דיבר רבה, שהשוטל אמר, איפה סידנא מסתלקנא בלא שבחה, ואמרה המשנה שהוא צריך לשלם כפי שהוא התחייב, ועל פי אותו עיקרון, במידה ואמר השותל איפה סידנא מסתלקנא בלא שבחה, הדין לכאורה היה צריך להיות כדעת רב כהנא ורב יהודה ולא כדברי רבא. יתרץ על כך רבא, הטעם שם במשנה בקד, מאי דאפסיד משלם. את ההפסד, את הנזק שגרם העריס, הוא צריך לשלם. מה שאין כנאכא, כאן במקרה שהוא אמר במפורש איפה סידנא מסתלקנא בלא שבחה, אכן את מאי דאפסיד, את ההפסד שהוא גרם, מנקינן לי. שמים אותו ומנקים לו אותו מחלקו. אבל ואידך יאהבינן לי את השבח שמגיע לו צריך לתת לו, מפני שמה שהוא אמר, איפה סידנה מסתלקנה בלא שבחה, זה תשלום קנס שגבוה מההפסד שהוא גרם, ולכן זה נחשב כאסמכתא ואסמכתא לא קניא. את הגמרא, רוניה זה היה שמו של שטלה דרבינה הווה, של השוטל שעבד בקרקעו של רבינה. הפסיד, הוא גרם הפסד לכרם, סילקי, ורבינה סילק אותו. אז עתה לקמי בא רוניה לפני דרבה, ואמר לו, חזימר, תראה אדוני, מייקה אביד לי, מה עשה לי רבינה? אמר לו רבא, מה הבעיה? שפיר אביד, טוב עשה שהוא פיטר אותך. אמר לרוניה, הלא התרה בי, הרי הוא לא קרא לי לשימוע, לא נתן לי התראה מוקדמת לפני הפיטורים. אמר לו רבא, לא צריך להתרות, הוא לא צריך להתרות בך, מפני שרבא לטעמי, לשיטתו, דאמר רבא, ישנם מספר משרות שהן משרות אמון, ואפשר לפטר מהן מהרגע להרגע. מקרידר דקי מלמד תינוקות שאם הוא גורם להפסד לא ניתן לתקן את מה שהוא עשה. שתינוק שלימדו אותו שיבוש כיוון שהוא קלט אותו קשה מאוד לתקן את זה. וכך גם ביחס לשטלה, לשוטל הכרם, כך גם ביחס לטבחה, לשוחט שאם הוא הטריף את הבהמה לא ניתן לתקן את הנושא, כך גם ביחס ואומנה למוהל הפכנו דף וכאן יש שני פירושים שמביא רש"י. פירוש ראשון, וספר מטה, שהכוונה לספר המספר את אנשי העיר בתספורת, שזו פדיחה שלא ניתן לתקן אותה. פירוש שני, שהכוונה לסופר דה מטה, ללבלר, לסופר העיר, שאם הוא כתב דברי קדושה שלא כדין, אז הוא פסל אותם, ואם הוא כתב שיטרי ממון שלא כדין, אז הוא גרם הפסד לבעל השטר. אז כולן כמוטרין ועומדים דמי. ולא צריך לתת להם התראה קודמת לפני שמפטרים אותם. כללה דמילתא, כללו של דבר, כל פסיידא דלא הדר, כל בעל אומנות שגורם להפסד שלא ניתן לתיקון, כמוטרין ועומדים דמי. הוא דומה כאילו הוא מוטרה ועומד כל הזמן לפני פיטורין. ומביאה הגמרא סיפור נוסף. ההוא שת לה, אותו שותל כרם, דאמר לו לבעלים, הבו לי שבחי, תביאו לי את השבח המגיע לי, מפני דבעינה כי אני רוצה, למייסק לעלות לערדי ישראל. ובסוגריים נאמר שאם זו לא הייתה הסיבה, אז ודאי שהוא לא יכול לעבוד את הסכם העבודה באמצע. סגור סוגריים. עתה לקמי, בא הדין הזה לפני דרב פאפה בר שמואל, ואמר לו רב פאפה בר שמואל, הבו לי שבחי. תנו לו את השבח שהוא השביח בכרם. אמר לי שאל אותו רבא, רק אי הוא אשבח וער לו אשבח. מדוע אתה אומר לשלם לו את כל השבח? האם רק הוא גרם לשבח, ולא גם הקרקע של בעל הכרם? אמר לרב פפא בר שמואל, אנא פלגא דשיבך קאמין עלך. אני לא התכוונתי שהוא יקבל את כל השבח, אלא רק חצי מהשבח, כדרך שאר השעתלים שאינם מסתלקים באמצע העבודה. ונעזר בטבלה הבאה, כאשר על פי המשך מהלך הגמרא, נדמה את השבח לשישה אשכולות ענבים. בשלב הראשון, רב פפא אמר להם, תנו את השבח לשוטל. ושאל רק רבא, מדוע כל השבח מגיע לשוטל? האם חלק מהרווח לא נגרם מהקרקע של בעל הכרם? וענה לו רב פפא בר שמואל, התכוונתי שצריך לתת לו חצי מהשבח הכללי, כדינו של כל שוטל. אמר לי, המשיך רבא ושאל את רב פפא בר שמואל, עד היית נא, אבל עד עכשיו, הווה שקיל בעל הבית פלגה ושטלה פלגה. הדין היה שבעל הבית מקבל 50 אחוז, והשותל מקבל 50 אחוז. השתא, אבל עכשיו שהשוטל עוזב, ביי למיטב, צריך בעל הבית לתת מנטה לאריסה. שליש מהתוצרת, לאריס שבא לעבוד את השדה. כלומר, כיוון שמסתלק לו השותל לפני זמנו, מדוע הדין שהוא לוקח 50% מהשבח? שהרי עד עכשיו, בעל הבית היה מקבל חצי בפירות, והשוטל שהיה עושה את כל עבודת הכרם כמשפט האריסין, היה זכאי גם הוא לקבל חצי מהפירות. אבל עכשיו... אם אתה אומר שהשותל ייטול את כל השבח המגיע לו וילך, ועל בעל הבית ליטול את עבודת הכרם על עצמו, אז הוא צריך לתת אותה לאריס, ודרך אריס שיורד לכרם נטוע, ליטול שליש מהפירות, אז נמצא שבעל הבית יפסיד שליש מהמחצית שלו. כי אם סך כל השבע הוא שישה אשכולות, והשוטל מקבל חמישים אחוז, דהיינו שלושה אשכולות, אז בעל הבית, מתוך שלוש האשכולות ששייכים לו, יצטרך לתת שליש, דהיינו אשכול שלם, לאריס. כך שלבעל הבית יישארו רק שני אשכולות, ומדוע שהוא יצא מופסד. אמר לי, ענה לו רב פאפא בר שמואל, ריב עד שיבחא כאמינא. אני אמרתי שהשוטל זכאי לקבל רק רבע מהשבח. ומביאה הגמרא שתי אפשרויות לפרש את דבריו. אפשרות ראשונה, סבר הבא למימר, שזו הייתה כוונתו של רב פאפא בר שמואל, שמדובר על ריבה דהבדנקה. שהשוטל יקבל רבע מתוך שני שליש הרווח שמגיעים לבעל הבית. לאחר שהוא יוציא את השליש כדי לתת להעריס החדש שיורד לשדה, כך שבסופו של דבר, השוטל יקבל דנקה, דהיינו שטות, שזה שישית, מתוך שבח הכרם. כך שאם השבח הוא שישה דינרים, יוציא מהם בעל הכרם שליש הוא עתיד ליתן להעריס, ונותרו בידיו ארבעה דינרים, מהן ייטול השותל דינר אחד, שזה רבע ממה שנשאר לבעל הבית, כאשר ביחס לכלל השבח זה שישית. זאת אומרת, סך הרווח הוא שישה דינרים, שמתחלקים בשלב הראשון בין בעל הכרם לעריס החדש, העריס יקבל שני דינרים, ובעל הכרם יקבל ארבעה דינרים. ומתוך ארבעת הדינרים שיישארו לבעל הכרם, רבע הוא ייתן לשוטל, כך שביחס לכלל הרווח, השותל מקבל שישית. ומבאר את הגמרא על מה התבססס בראש של רב דאמר רב מניומי ברי בנו דרב נחומי, באתרא דשא קלשת לפלגה פלגה והעריסה במקום שנהוג שהשותל שותל את הכרם ולאחר מכן הוא עושה בו עבודה לעולם שהוא מקבל חמישים אחוז מהרווחים. ואריס היורד לתוך הכרם הגמורה ועובד בה הוא נוטל רק שליש בפירות. היי שטלא דבאי ליסטלוקי שותל שרוצה לצאת מהעסקה לפני זמנו יהווינן לי שיבך נותנים לו את השבח המגיע לו ומסלקינן לי ומסלקים אותו מהעבודה כי היכי, אבל זה רק באופן כזה, דלא נמתי הפסד לבעל הבית. כלומר, מאיינין היטב בדבר, ונותנים לו את החלק שלו באופן כזה, שלא יגיע הפסד לבעל הבית, משום שהשוטל הסתלק לפני זמנו. עד לכאן דברי רב מניומי, אומרת הגמרא שככה רב אשי הבין את דבריו. היא אמרת בי שלמה, נוח לי להבין את הדברים במידה והשותל לוקח ריבה דהודנקה. 25% מהרווח שנשאר ביד בעל הבית שווה ערך לשישית מהסך הכללי. שפיר, אז הדבר מובן. כי בעל הבית יקבל שלושה דינרים כפי שהוא היה מקבל גם אם השוטל היה נשאר בתפקידו. אלא היא אמרת שהשוטל מקבל ריבה ממש. דינר וחצי, שזה 25% מתוך שישה דינרים, הרי קמתי לפסדה לבעל הבית, פלגה דנקה. ייגרם הפסד לבעל הבית, כי אם האריס יקבל שליש מהתוצרת, שזה שני דינרים, והשותל יקבל רבע מהתוצרת, שזה דינר וחצי, אז לבעל הכרם יישארו רק שניים וחצי דינרים. וזה הפסד ביחס לשלושה דינרים שהיה מגיע לו, במידה והשותל היה נשאר בתפקידו. ולכן בהכרח שצריך לומר, שהרבע שמקבל השותל זה לא רבע מכלל הרווח, אלא רבע מהרווח שהיה בידיו של בעל הכרם, לאחר שהוא נתן שליש להריס החדש. עד לכאן הסברו של רב אשי לדברי רב פאפה בר שמואל. הסבר שני, אמר לו, שאל רב אח אברי בנו דרב יוסף לרב אשי. ולימלא, מדוע שלא יאמר השותל שעולה לארץ ישראל לבעל הכרם, אנט מנטא דילך הבלי להריסה, תן להריס לה את השליש שמגיע לו, עבור עבודת חצי הכרם שהיה מוטל עליי לעשות בשבילך, ועליי לנקות מחלקי כפי המגיע לו. זאת אומרת, תיטול אתה שלושה רבעי הכרם לחלקך, מהן תיתן שליש להריס, שזה יוצא דינר וחצי, וכך נמצא שאתה אוכל כל השנה חצי מפירות הכרם בלא יציאה, ואנה ואני מצידי, מנתא דילי, את החלק שנשאר לי, שזה רבע מכל הכמות, שווי של דינר וחצי, מיידה באי נא אביד מה שאני רוצה אני אעשה בהם, כך שאני יכול למכור את הרבע הזה לאחרים, ואני לא מחויב לתת על הרבע הזה שליש להריס, כי אני מוכר את החלק הזה, והקונה ירד ויעשה בעצמו ויאכל את הרווח. ואם אתה באת לקנות את החלק שלי ממני, אז הרי אין עליי לעשות לך עבורו עבודה, אלא תיתן את החלק הזה להריס. הוא ייקח ממנו שליש, דהיינו שווי חצי דינר, והדינר יישאר לך. ולפי החישוב הזה, ניתן לומר שמה שרב פאפה בר שמואל אמר, ריבה הכוונה ל-25% מכלל הרווח, ואין בעל הבית מפסיד כלום, מפני שעד עתה, כאשר השוטה לא עזב את תפקידו, בעל הבית היה אוכל חצי מהפירות, ולפי החשבון שהציע רב החברי דרב יוסף, בעל הבית יאכל אפילו יותר, כי הוא יאכל שני שלישים מהרווח, דהיינו ארבעה דינרים. ונמחיש את החשבון בעזרת הטבלה. השותל יקבל 25 דהיינו דינר וחצי. בעל הכרם יקבל 4.5 דינרים מהרווח, ששליש מתוכם הוא ייתן להריס לה החדש, דהיינו דינר וחצי. אם היינו עוצרים בשלב הזה, בעל הכרם היה מקבל 3 דינרים, שזה 50 מהרווח. הוסיף רב אחא ברדר רב יוסף ואומר, שבעל הכרם יכול לקנות מהשותל את חלקו, דהיינו, שווי של דינר וחצי. ולתת לאריס לעבד אותו בשכר של שליש מהדינר וחצי, דהיינו בחצי דינר, כך שבסופו של דבר, הרווח של בעל הכרם יהיה ארבעה דינרים, דהיינו שני שליש מהתוצרת הכללית. בתגובה לדבריו אמר לו רב אשי, הכרתי בך שאתה חדוד ויודע להעמיק ולהקשות, ולכן כמעטית כשנגיע לשחיטת קודשים, דהיינו ללמוד את מסכת צבחים שהיא עמוקה, תא ואקשי לי. תבוא ותזכיר לי את קושייתך, ואתן לב לתרץ את הדברים לפי שאלתך. ולפי הפירוש הזה, משמע שרב אשי חזר בו מהסברו. ויש אומרים, פירוש שני לדברים, שרב אשי רק דחה אותו. שהרי דברי רבח אברדר רב יוסף התבססו על כך שהשוטל יכול למכור את חלקו בקרקע. וזה לא נכון, שהרי הקרקע ודאי שייכת לבעל הכרם. אבל רש"י מכריע כפירוש הראשון, שרב אשי אכן קיבל את דברי רבח אברדר רב יוסף. משתי סיבות. סיבה ראשונה, שהרי דבריו אכן מהווים קושייה טובה על הסברו של רב אשי. סיבה שנייה, שהגברה נקטה בדברי רב אשי כסבר רב אשי. ומשמעות הדברים, שזה מה שרב אשי סבר בהתחלה, אבל לא כך עם מסקנת דבריו. ואגב שהביאה הגמרא את דברי רב מניומי, גופה. היא אומרת, בוא נעסוק בגופם של דברים שאמר רב מניומי, ברי בנו דרב נחומי. באתרא דשא כלשת לפלגה ואריסא טילתא, במקום שהמנהג הוא. שהשותל מקבל 50% מהרווחים, לעומת הריס שעובד בכרם נטוע, שהוא מקבל 30% מהרווחים, היי שתלה, דבאיס הסתלוקי אז שותל שרוצה להתפטר מעבודתו, יהבין יהבינן לישבחי ומסלקין ליה, אנחנו מביאים לו שבח המגיע לו ומפטרים אותו מעבודתו, באופן כזה כי היכי דלא ליפסוד בעל הבית, כפי שהסברנו. ואגב כך מביאה הגמרא הלכה נוספת שאמר רב מניומי ברי בנו דרב נחומי. קוף הסבא, גפן שהזקינה בכרם, דינה הוא כשאר זמורות שהאריס ובעל הכרם חולקים בהם, ולכן נוטל בה השטלה פלגה. 50% מהזמורות כשאר פירות שהוא נוטל. שכיוון שכך דרך הכרם, שלאחר כ-25 שנים עוקרים אותו, אז על דעת כך ירד השוטה לתוך הכרם, שהוא יקבל 50% מעצי הגפנים שעוקרים אותם. אבל במקרה ששטפה נהרה את הכרם, שפעמים שעוקרים את הגפנים לגמרי, ופעמים שהשיטפון מכחיש את הקרקע ואין ראוי לצמוח בו כלום עד זמן מרובה, היות שזה דבר שאינו צפוי, מקבל השוטל רק רבעה, כדין שוטל שמסתלק מהכרם בלא זמנו, שגם הוא נוטל רבעה. הוא מספר את הגמרא, ההוא גברא דמשקין פרדיסא לחברי לעשר שנים, מביאר רש"י, אדם שלווה מחברו כסף, ובתמורה לכך משכן לו את הכרם שלו, או על ידי משכנתא דסורה. שראינו בדף ס"ז שהמלווה מקבל את הכרם לכמות שנים מסוימת ובתמורה הוא מוחל על כל החוב, או על ידי נחייתה, תמורת סכום קצוב לכל שנה על חשבון החוב. וכאש, והזקין הכרם בזמנו, שהיה ראוי לכך, לחמש שנים, לאחר חמש שנים. נחלקו בדבר אביי ורבה. אביי אמר פי ראהוה, העצים שיוקרים אותם נחשבים כפירות ולכן התלם המלווה. רבה לעומת זאת אמר קרנא הווה. העצים שהזכינו ועוקרים אותם לא נחשבים כפירות, אלא כחלק מהקרן, דהיינו מהשדה עצמה, ולכן, וי לקח בו קרקע, והוא המלווה אוכל פירות. וי מקשה הגמרא ממקור תנאי על דברי הבאי, שיש ברייתא שאומרת, שבמקרה של משכנתא מעין זו, במידה ויבש האילן הוא נקצץ, שניהם אסורים בו, גם המלווה וגם הלווה, אלא כיצד יעשו? ימכרו לעצים, וי לקח בהם קרקע, והוא המלווה אוכל פירות. עד לכאן ציטוט הברייתא, ומדייק את הגמרא. מה אליו? האם אין כוונת הברייתא שיבש האילן דומיה באופן דומה דנקצץ האילן? ואם כך, מה נקצץ האילן? זה דווקא בזמנו, שהרי אין אדם קוצץ אילן שעושה פירות, אלא בזמנו, כאשר הוא חדל מעשות פרי. אז אף מה שאמרה הברייתא, יבש, הכוונה בזמנו. שהאילן הזקין בזמן שהוא היה ראוי לכך. וקטני. ואמרה הברייתא שהדין יילקח בהם קרקע והוא אוכל פירות. עלמא, זאת אומרת שהברייתא היא כשיטת רבא ולא כשיטת אבייה, שאילן שהזכין קר הוי. מתרצת הגמרא את הברייתא לשיטת אבייה, שלא כך תדייק מהברייתא, אלא להפך, שמדמים את הנקצץ דום ידי יבש. באופן הבא, מה המילה יבש בברייתא הכוונה בלא זמנו? הוא מסביר תוספות, כי אם הכוונה הייתה בזמנו, אז הברייתא הייתה צריכה לנקוט לשון של הזקין, וכאשר אילן יבש שלא בזמנו, מודה אביי, שכיוון שזה לא דרכו של האילן, אז גוף העץ עצמו לא נחשב כפירות השדה, שהרי האריס לא על דעת כך ירד לשדה. ומזה לומדים, שאף כאשר נקצץ האילן בלא זמנו, זה לא נחשב כפירות, ולכן אמרה הברייתא, שיילקח בהם קרקע, והמלווה אוכל את הפירות. וממשיכה הגמרא להקשות על אביי, תשמע. בו שמע הוכחה מהמשנה במסכת כתובות שאומרת, נפלו לה לאישה גפנים וזיתים זקנים בירושה מאביה לאחר שהיא התחתנה. הפכנו דף, הדין שיימכרו לעצים והיא לקח בהם קרקע, והוא הבעל אוכל את הפירות של הקרקע. עד לכאן לשון המשנה, זאת אומרת שהעצים הזקנים שהאישה ירשה נחשבים כקרנע, דהיינו כגוף השדה, שהרי אם הם היו נחשבים כפירה, אז הבעל יכול היה לקחת אותם ישירות, והוא לא היה צריך לקנות בהם קרקע ולאכול רק מהפירות, שהרי תקנו חכמים שפירות נכסי המילוג של האישה שייכים לבעל. ואם כך קשה על דברי אביי שאמר, שעצים זקנים הם כפירות, מביא על כך הגמרא שני תירוצים. תירוץ ראשון, הימה, תאמר שהנוסח הנכון במשנה, זה לא שהיא ירשה עצים זקנים, אלא והזקינו. דהיינו, שקפצה עליהם זקנה בלא זמנן. ועל מקרה כזה כבר ראינו בסוף העמוד הקודם, שמונדה אביי, שהם לא נחשבים כפירות. והיא בהיא תימה, ואם תרצה תאמר תירוץ שני. לאו מיוקים נא להאי, האם לא העמדנו את המשנה ההיא שמדובר, כגון שנפלו לה העצים לאישה בשדה אחרת? דהיינו שהדקלים שהיא ירשה, לא היו בקרקע שלה, אלא בשדה של אחרים. ואם במקרה כזה נאמר שהבעל יכול ליטול את כל העצים, הרי שבכך דקקל יקר נא. תכלה, תיגמר הקרן של האישה, ולא יישאר לה כלום. אז במקרה כזה יוצא דופן, אמרה המשנה שהם ימכרו לעצים ויילקח בהם קרקע והבעל אוכל את הפירות, כדי שלאישה תישאר ירושה כלשהי. עד לכאן דף קט.